שלום לכם, כאן אופיר, וכאן לידי נמצא אלון. אנחנו פתחנו ביוטיוב ערוץ חדש, ואנחנו נתחיל לשלוח סרטונים ודברים כאלה של קלאש רויאל. אוקיי, אנחנו כאן בפתיחת תיבות. בואו נפתח אותם. גול, וואו, בסדר. כמו שאתם רואים, אני כבר בארנה 5, עליתי לא מזמן. זה לי דברים כל כך חזקים. כמו שאתם רואים, קיבלתי גם הרבה תיבות. רציתי לעשות פתיחת תיבות. הנה, גם השלמתי אפילו משימה. יש לי כאן את המג'יקל, את הסופר מג'יקל של ארנה 4. חבל שזה של ארנה 4, אבל לא נורא. מקווה של לג'נדרי. הרבה כסף. אין מג'יקל. אין סופר מג'יקל. אין לג'נדרי. אבל לא נורא. יש לי כאן את הקלף הזה. את הפק, אני יכול לשפר. יש לי גם הרבה מאוד כסף. שנייה, אני אספר את הסף. לא נורא, אולי אין לי כאן לג'נדרי, אבל עדיין יש לי כאן קלפים מאוד טובים. טוב, להתראות, והמשיך בסרטון הבא.